לנאומו האתגרים הניצבים בפני מדינת ישראל, אני מתכבד להזמין את ראש ממשלת ישראל, בנימין נתניהו. תודה לך, אבל אל תיתן כותרת לנאום שלי. אני אביא לכם אתגר אחד. אבל לפני כן אני רוצה להודות לנשיא אוניברסיטת בר אילן הנכנס, ידידי דני הרשקוביץ, איש אשכולות. דני היה שר מדע וטכנולוגיה מעולה בממשלתי הקודמת, והיום בעקבות החלטה שלכם, מעולה שלכם, הוא נשיא אוניברסיטת חשובה זו. ודני, אני בטוח שאתה מתמודד היטב עם החידה איך לאזן תקציבים בנוסף לדברים האחרים שתצטרך לפתור אותם. אני מברך את פרופסור קווה ואת הנהלת אוניברסיטת בר אילן ואת ידידי פרופסור משה ארנס, שר הביטחון לשעבר של ישראל. אני מבקש גם לברך את מקבלי אותות ההוקרה, ידידיי טומי הכט, מוזי ורטיים וסול קושיצקי. הם ראויים לכל הכבוד שאתם מרעיפים עליהם. אני קראתי לאחרונה ספר בין 100 עמודים של היסטוריון אמריקני מופלא שהלך לעולמו לפני קרוב ל-50 שנה, והוא שמו וויל דורנט. הוא כתב 11 ספרים, הרבה ספרים, אבל 11 כרכים על תולדות הסיביליזציה, ובסוף ימיו הוא כתב ספר בין 100 עמודים, לקחי ההיסטוריה. כדאי לקרוא את זה. כל מילה שם, כל שורה, חצובה בסלע האמת. ואני אתן לכם את החדשות הרעות ואת החדשות הטובות. החדשות הרעות, שאתה גומר לקרוא את הספר הזה, אתה מבין שבהיסטוריה המספרים הגדולים קובעים, הם חשובים. אבל הנה החדשות הטובות. בעמוד 17, אם אינני טועה, הוא מציין שייתכן שיש יוצאים מן הכלל לכלל הזה, שבאמצעות גיבוש של כוח תרבותי, כך הוא קורא לזה, יכולים לגבור על הסיכויים, והוא נותן את מדינת ישראל הצעירה, כך הוא אמר, מדינת ישראל הצעירה כדוגמה ליוצא מן הכלל זה. אני חושב שאנחנו הוכחנו, כפי שאתה אמרת, דני, ב-65 שנות קיום המדינה, שאנחנו כנראה יוצאים מן הכלל, אבל אנחנו צריכים להמשיך להיות יוצאים מן הכלל. גם על ידי שמירה על היסודות הרוחניים שלנו. לפני שבועיים מצאו מדליון זהב ליד הכותל. הוא מתוארך, כך אומרים הארכיאולוגים, לתחילת המאה השביעית. ועל המדליון הזה יש מנורה, סמל הלאומי שלנו, ובצד אחד ספר תורה, ובצד השני שופר. נו, הנה כל התורה על מדליון אחד. וזה כמובן אחרי 2000 שנה של קיום יהודי בארץ ישראל, והקיום הזה נמשך עוד מעט קרוב ל-4,000 שנה. כנראה שיש משהו מיוחד בחריגות הזאת שלנו, בשילוב המיוחד שלנו במורשת עבר ובתפיסת העתיד, במלוא העוצמה שלנו והכישרון ש... ואפילו הייתי אומר הגאוניות שמצויים בעמנו. ואין ספק שהאוניברסיטה הזאת היא חלק מהמאמץ הלאומי והבינלאומי שלנו לשמר את המורשת ולשלווה כמובן עם העתיד. ובכן, אני מודה לכם על ההזמנה לדבר כאן 20 שנה אחר הקמת מרכז בגין סאדאת.
הרבה דברים קרו לנו בשנים הללו. במישור המדיני אנחנו חתמנו חוזה שלום עם ירדן. במשך כל הזמן הזה, 20 שנה בדיוק, אנחנו מצויים במסע ומתן עם הפלסטינים, מנסים להשיג הסדר שלום, וחרף תהפוכות הזמן, במהלך שני העשורים הללו, הצלחנו לשמור על הסכם השלום עם מצרים. זה לא דבר של מה בכך. אולם, ללא ספק, ההתפתחויות המשמעותיות ביותר במזרח התיכון בכל התקופה הזו הן אלה של השנים האחרונות, והן מאפילות על כל השאר בראייה המרחבית. שתיים, הטלטלה ההיסטורית שמתרחשת בעולם הערבי, והיא נמצאת בעיצומה, רחוקה מסיום, אם יש דבר כזה בכלל סיום, וכמובן מאמציה המתמשכים של איראן לפתח נשק גרעיני. מטרתה של איראן היא להשתלט על כל המזרח התיכון ואף מעבר לו, ולהשמיד את מדינת ישראל. זו אינה ספקולציה, זוהי המטרה. ישראל וארצות הברית רואות עין בעין את הצורך למנוע מאיראן ולהתחמש בנשק גרעיני. עכשיו, נשיא איראן אמר באום לפני ימים אחדים שאיראן מעוניינת בגרעין רק למטרות אזרחיות. כך הוא אמר. אני לא מאמין לו, אבל מי שרוצה לבחון את דבריו צריך לשאול את המשטר האיראני שאלה פשוטה. אם אתם רק רוצים אנרגיה גרעינית לצורכי שלום, מדוע אתם מתעקשים על צנטריפוגות להעשרת אורניום ועל כורי פלוטוניום? הרי אלה אינם נדרשים כלל להפקת אנרגיה גרעינית לצורכי שלום. אין שום צורך בהם. אבל אלה המרכיבים החיוניים לייצור חומר בקיע לנשק גרעיני. צריך להבין את זה. הם אינם נדרשים כלל לצורכי שלום. 17 מדינות מהמובילות בעולם, קנדה, מקסיקו, ספרד, שוויץ, שוודיה, אינדונזיה עם 250 מיליון בני אדם, ועוד רבות אחרות, מפיקות אנרגיה גרעינית בלי צנטריפוגות, בלי כורי פלוטוניום. רק מי שרוצה להכין חומר בקיע לפצצות גרעין מתעקש על מרכיבים אלה. לא סתם מתעקש, מוכן להביא סבל רב לעמו, כי הדבר כרוך בהתנגשות עם הסנקציות, עם תכתיבים של מועצת הביטחון. בשביל מה הם עושים את זה? אולי כי חסרה להם אנרגיה? יש להם אנרגיה בגז ובנפט, אני בכוונה מציין גז טבעי, משום שזה זמין מיידי להפעלת התעשייה ולהפעלת הכל. יש להם כל כך הרבה משאבים שהם יכולים לספק את הצרכים של חלקים ניכרים מהעולם במשך שנים ארוכות עם מה שיש להם, בוודאי של מדינתם. ובכן, העמדה שצריכה להיות לקהילה הבינלאומית מול איראן היא זו: אנחנו מוכנים להגיע לפתרון דיפלומטי, אבל רק כזה שמפרק מאיראן את יכולותיה לפתח נשק גרעיני. פירוש הדבר, אין צנטריפוגות והעשרת אורניום, אין כור פלוטוניום. וכל עוד איראן לא התפרקה מן הצנטריפוגות או מן הקוראים לפלוטוניום, אין להרפות כהוא זה מן הסנקציות. להפך, צריך להוסיף עליהן. זו אמת פשוטה, היא חדה, היא חותכת קטר דרך הערפל שמנסים לפזר כאן. אם פניהם לשלום,
יסכימו. אם פניהם אינם לשלום, לא יסכימו. אבל אולי הנוסחה צריכה להיות מתומצתת ב... יפרקו, יקבלו. לא יפרקו, לא יקבלו. וזה מאבק קשה. כי הנטייה האנושית לקוות, להאמין, לנסות, אנחנו מוכנים לנסות, אבל לא בניסוי פתוח ללא קריטריונים, בוודאי ללא ראייה מפוקחת ומפוקחת, פעמיים, בכף ובקוף. במקביל לניסיון לבלום את ההתחמשות של איראן ולשמר את הסכמי השלום עם מצרים וירדן, אנחנו מעוניינים להביא לקץ הסכסוך עם הפלסטינים. השגת שלום אמת או ביטחון, ביטחון ממשי, לא ביטחון על הנייר, ביטחון ממשי, בשטח, לנו, לילדינו, לנכדינו, זוהי משאת נפשם של כל אזרחי ישראל. כדי להביא לקץ הסכסוך, צריך להבין מהו שורש הסכסוך. אני מעלה את זה, משום שבעיניי כל הדיונים בנושא של הסכסוך בינינו ובין הפלסטינים, שלפחות דבר אחד הושג לגביו, וזה שמי שחשב שזה לב הסכסוך במזרח התיכון, טוב, זה כבר קשה לומר בלי להישמע מגוחך. זה לא לב הסכסוך, לא במה שקורה בלוב, או בתוניסיה, או באלג'יריה, או במצרים, או בתימן, או בסוריה, או בעיראק, וכן הלאה וכן הלאה. אבל במשך שנים אמרו לנו שלב הסכסוך במזרח התיכון זה הנושא הפלסטיני, ואיך אומרים, הפרה הקדושה הזאת היא אחת מהקורבנות של המהפכה הערבית. אבל באותה מידה ישנה פרה קדושה שנייה. כששואלים רבים מהו אותו שורש הסכסוך, הרי אם אתה רוצה לתת פתרון, אתה רוצה לתת מרפא לבעיה מסוימת, אתה צריך קודם כל לעשות דיאגנוזה נכונה של המחלה. ובכן, ששואלים מהו שורש הסכסוך, יש בדרך כלל תשובה מוכנה, הכיבוש, השטחים, ההתנחלויות וכדומה, זה אותו דבר. ההשתלטות של ישראל, של השטחים, במרכאות, שטחי יהודה ושומרון, אחרי מלחמת ששת הימים, ההתנחלויות, זה מה שמקיים את הסכסוך, זה מה שיצר במידה רבה את הסכסוך. ואני שואל, האומנם, הסכסוך מבחינתי, אם אני צריך לבחור תאריך שבו הוא התחיל באופן מעשי, הייתי קובע את התאריך הזה בשנת 1921, ביום שבו התקיפו ערבים פלסטינים את בית העולים ביפו. בהתקפה הזאת נהרגו כמה וכמה יהודים, ביניהם הסופר הידוע י"ח ברנר. ההתקפה הזאת כוונה נגד העלייה היהודית. סבי הגיע ליפו, לאותו בית, שנה לפני כן. וכך גם רבים אחרים. ההתקפה הזאת כמובן לא הייתה על שטחים ולא הייתה על התנחלויות, היא הייתה נגד עלייתם של יהודים לארץ ישראל. ואחר כך באו התקפות נוספות. ב-1929 חוסל באכזריות אין קץ היישוב היהודי העתיק בחברון, הוא היה שם כמעט ללא הפסקה במשך קרוב ל-4,000 שנה. ואחר כך ב-36 ו-39 הפרעות, מה שהם קוראים המאורעות, התקפות חוזרות ושיטתיות נגד היישוב היהודי בארץ. ואחר כך באה תוכנית החלוקה ב-1947,
ועלתה הצעה למדינה ערבית, לא אמרו מדינה פלסטינית, מדינה ערבית ומדינה יהודית. היהודים הסכימו, הערבים סירבו. משום שהנושא לא היה אז, ואני אומר לכם גם איננו היום, שאלת המדינה הפלסטינית, הנושא היה ונשאר לצערי, המדינה היהודית. כלומר, עד 67, כמובן גם אז, באה אותה טבעת חנק, כעבור 19 שנה, טבעת חנק סביבנו, במטרה לעקור אותנו, לחבוט את פתיל חיינו. על מה זה היה? גם אז לא היו שטחים, לא היה כיבוש. אלא אם כן תל אביב היא כבושה, ויפו היא כבושה, ולא היו התנחלויות. במשך 46 שנים, מ-1921 עד 1967, זה כמעט חצי מאה שנים, חצי מאה שנים. השתלח בנו ציבור ערבי בלי שום קשר להתנחלויות, בלי שום קשר למה שמוצע כליבו ההיסטורי של הסכסוך. אני אומר את הדברים האלה משום שאפשר לומר, טוב, זה הסתיים אז, אבל אחר כך הכל השתנה. טוב, אחר כך התפתחו האירועים כפי שהתפתחו, יצאנו מעזה עד הסנטימטר האחרון. עקרנו יישובים. ונמשכת ההתקפה נגדנו, עם כ-10,000 טילים שנורו עלינו משטחה של עזה, מהשטחים שפינינו. וכשאנחנו שואלים את אותם משגרים ואלה שעומדים אחריהם, מדוע אתם יורים על היהודים? אומרים, כדי לשחרר את פלסטין. ומה היא אותה פלסטין? יהודה ושומרון? לא. כמובן, גם זה. אבל הם אומרים, באר שבע, ואשקלון, מג'דל, ועכו, ויפו. טוב, אלה אומרים החמאס והג'יהאד האסלאמי. אבל הגורמים היותר מתונים ביהודה ושומרון, הרשות הפלסטינית, הם אינם עוסקים בטרור, זה נכון, וזה הבדל חשוב. הם אינם עוסקים בטרור. אבל כשהם נתבקשים להגיד, נו, אז אתם מכירים? לא ביהודה ושומרון, לא בגדה המערבית. אתם מוכנים להכיר במדינה היהודית סוף סוף? הם אומרים, אנחנו מוכנים להכיר בעם הישראלי. אנחנו מוכנים להכיר בישראל. אני אומר, זאת לא השאלה שאני שואל. האם אתם מוכנים להכיר במדינה היהודית, מדינת הלאום של העם היהודי? והתשובה עד לרגע זה היא, לא. למה לא? אני בנאומי כאן לפני 4 שנים אמרתי שהפתרון הוא מדינה פלסטינית מפורזת, על הפירוז זה ברור לכם, לאור הניסיון שלנו. פירוז אמיתי ומתמשך, ולזה יש סידורי ביטחון מאוד ברורים, ולא כוחות בינלאומיים. אבל מדינה יהודית, שתכירו במדינה היהודית. למה אינכם מוכנים להכיר במדינה היהודית? אנחנו מוכנים להכיר במדינת הלאום שלכם, במחיר גדול מאוד. זה הרי תופסת, היא תופסת שטחים, שטחי מולדת שלנו, זה לא דבר של מה בכך, אני אומר את זה גם כאן, זה דבר קשה מאוד, כמובן. אבל גם אתם תצטרכו לעשות שורה של ויתורים, והוויתור הראשון הוא לוותר על חלום זכות השיבה. אנחנו לא נסתפק בזה שתכירו בעם הישראלי או במדינה באיזו מדינה דו-לאומית, שאחר כך תציפו אותה בפליטים. זאת מדינת הלאום של העם היהודי. יהודים, אם רוצים, עולים לכאן. ערבים פלסטינים ירצו, ילכו לשם. תכירו במדינה היהודית. וכל עוד לא יעשו זאת, לא ייכון שלום. רק שיכירו בזכותנו לחיות כאן במדינה ריבונית משלנו, מדינת הלאום שלנו, רק אז
יתאפשר השלום. אני מדגיש את זה כאן, זה תנאי הכרחי. יש עוד תנאים חשובים לסיום המסע ומתן, לא לקיומו, אלא לסיומו. אבל אני מזכיר את זה, משום שהתהליך המדיני בינינו לבין הפלסטינים כרוך בפתרון של בעיות סבוכות, אבל הוא יוכתר בהצלחה רק אם הוא יושתת על יסודות של אמת, האמת של ההווה והאמת ההיסטורית. ולצערי האמת נמצאת תחת מתקפה מתמדת מצד אויבינו ויריבינו. הם מנסים לקעקע את הקשר שלנו, קשר עתיק יומין של עמנו לארץ ישראל, וכן את העובדות הבסיסיות של הסכסוך בינינו לבין הפלסטינים במאה ה-20. הנה למשל, שמעתי לפני ימים אחדים את נציג איראן מגמגם בחצי פה על פשעי הנאצים. קשה להם להגיד שואה, אבל מיד הוא מוסיף בנחרצות את הקביעה שאסור לתת לציונים לנצל את פשעי הנאצים, כלומר את השואה, כדי לפגוע בפלסטינים. נציגי איראן חוזרים על הגרסה הידועה שהשואה התרחשה בלי קשר לשאלה הפלסטינית, ואחר כך באו מנהיגי הציונות ועשו שימוש בשואה כדי לדחוק את הפלסטינים. ובכן, מהן העובדות לאשורן? המנהיג הבלתי מעורער של התנועה הלאומית הפלסטינית במחצית הראשונה של המאה ה-20 היה המופתי חאג' אמין אל-חוסייני. המופתי היה הרוח החיה מאחורי אותן התקפות שתיארתי מ-1921 ביפו ועד מלחמת העולם השנייה. כל זה ידוע. אבל הנה כמה עובדות לגבי פעילותו של המופתי שהן פחות ידועות. ב-28 בנובמבר 1941 המופתי טס לברלין ונפגש עם היטלר. הוא הביע בפני היטלר את נכונותו לשתף פעולה עם גרמניה בכל דרך. זה מה שהוא עשה. הן בגיוס לוחמים מוסלמים לשורות האס-אס בבלקנים, והן בשידורי תעמולה עבור הנאצים. הנה למשל דוגמה אופיינית לשידור תעמולה של המופתי משנת 1942. ציטוט: אם אנגליה תנוצח ובעלי בריתה יובסו, תיפטר פתרון סופי גם שאלת היהודים, שמבחינתנו היא הסכנה הגדולה ביותר. בין השנים 1942 ו-1944 הוא פעל מבסיסו בברלין והשתדל למנוע הצלת יהודים מהונגריה, מגרמניה, מבולגריה, מקרואטיה, שלמרות השתעבדותן בפועל, השתעבדו להיטלר, הן הניחו ליהודים להימנת לארץ ישראל ולמקומות אחרים. המופתי בכה שהנאצים לא יקצו די משאבים למנוע את בריחתם של פליטים יהודים מן הבלקנים. בעדותו במשפטי נורנברג בשישה באוגוסט 1947 סיפר הפקיד הגרמני וילהלם מלכרס, המופתי השמיע, זה ציטוט, המופתי השמיע מחאות בכל מקום, בלשכת שר החוץ ושר המדינה ובמפקדות נוספות של האס-אס. ב-13 במאי 1943, למשל, הגיש המופתי מכתב לשר החוץ הנאצי ריבנטרופ, ובו מחה על הבנות שגרמניה עשתה שאפשרו את הגירוש של 4,000 ילדים יהודים מבולגריה. הוא ביקש לראות את כולם, זה ציטוט, את כולם מחוסלים. הסגן של אייכמן, דיטר ויסליצ'ני, נתן במשפטי נירנברג את העדות המצמררת הבאה: המופתי מילא תפקיד בהחלטה להשמיד את יהודי אירופה. אסור להתעלם מחשיבות תפקידו. המופתי חזר והציע לרשויות שעימן עמד בקשרים, בראש ובראשונה להיטלר, לריבנטרופ ולהימלר, להשמיד את יהודי אירופה. הוא ראה בכך פתרון הולם לשאלה הפלסטינית.
וצליצני אף העיד עדות שמיעה על מעורבתו הישירה של המופתי בפתרון הסופי. ציטוט: המופתי היה אחד מיוזמיה של ההשמדה השיטתית של יהודי אירופה, והיה שותף ויועץ של אייכמן והיטלר בביצוע תוכנית זאת. הוא היה אחד מידידיו הטובים ביותר של אייכמן, ובלי הרף העיץ בו להכיש את פעולת ההשמדה. במו אוזניי, כך הוא אומר, במו אוזניי שמעתי אותו מספר שביקר בעילום שם בתאי הגזים של אושוויץ בחברת אייכמן. גבירותיי ורבותיי, בניגוד למה שאומרים לנו נציגי איראן ואחרים, מנהיגי הציונות לא השתמשו בשואה כדי להרוס את התנועה הלאומית הפלסטינית. נהפוך הוא. המנהיג הבכיר של הפלסטינים באותה עת, המופתי חאג' אמין אל-חוסייני, הוא זה שהטיף ופעל לביצוע השואה כדי להרוס את התנועה הציונית. וזה כמעט הצליח. יהדות אירופה אומנם חוסלה, בין היתר בגלל מאמציו של המופתי, אבל הציונות לא חוסלה, ומדינת ישראל קמה. אני מציין את זה כאן משום שהשורשים האלה, את השורשים האלה, את היבלית הארסית הזאת, זה מה שיש לעקור. המופתי הוא עדיין דמות נערצת בתנועה הלאומית הפלסטינית. כנסו לאתרים, כנסו לבתי הספר, כנסו לספרי הלימוד. זוהי היבלית שצריך לעקור אותה. זה שורש הסכסוך, זה מה שמקיים אותו. ושורש הסכסוך היה ונשאר מה שחוזר ועולה במשך למעלה מ-90 שנה. ההתנגדות העמוקה בקרב גרעין קשה אצל הפלסטינים לזכותו של העם היהודי למדינה משלו בארץ ישראל. כדי שהתהליך שאנחנו מצויים בו יהיה משמעותי, כדי שיהיה לו סיכוי אמיתי להצליח, הכרחי שנשמע סוף סוף מההנהגה הפלסטינית שהיא מכירה בזכותו של העם היהודי למדינה משלו, היא מדינת ישראל. אני מאוד מקווה שכך יהיה, כדי שנוכל להתקדם לפתרון אמיתי של הסכסוך. ישנם עוד נושאים רבים אחרים שנצטרך כמובן לפתור במהלך המסע ומתן. ובראש ובראשונה, מתן מענה אמיתי ובר קיימה לצורכי הביטחון של ישראל באזור הבלתי יציב והמסוכן שבו אנחנו חיים. כי הרי גם אם נשיג את ההכרה הזאת, אחרי, אפשר להגיד, דורות של הסתה שעדיין נמשכת, אין לנו ביטחון שההכרה הזאת תחלחל מטה לתוך נבחי החברה הפלסטינית, לתוך כל רבדיה. ועל כן אנחנו צריכים סידורי ביטחון מאוד מוצקים כדי שנוכל להגן על השלום או להגן על עצמנו במידה שהשלום ייפרם. זו גישה ריאלית, אחראית, שמוכנה ללכת קדימה, אבל לא בעיוורון. זה מזכיר נושא אחר גם כן. ואני חושב שתנאי הכרחי להגעה לפתרון אמת היה ונשאר בהיר כשמש: סילוק הסירוב להכיר בזכותם של היהודים למדינת לאום משלהם בארץ אבותיהם. ומכאן גם המפתח החשוב ביותר לפתרון הסכסוך: הכרה בזכות הזו. אני מאמין בכוחו של עם ישראל, ואני מאמין בכוחה של מדינת ישראל. מה שעשינו כאן ב-65 שנים זה אכן פלא, דני.
אנחנו מציינים היום 40 שנה למלחמת יום הכיפורים. אוכלוסיית ישראל גדלה ב-40 השנים הללו בפי 2.5. התוצר הישראלי, התל"ג שלנו, גדל פי 25. וכאילו לקחתם 25 כלכלות של מדינת ישראל והעמדתם אותם זו ליד זו. ההישגים שלנו בכל התחומים, בקליטה, בעלייה, בטכנולוגיה, במדע, בשחרור הכלכלה, בפתיחת הנגב והגליל, בעיר הסייבר שאנחנו מקימים בבאר שבע, בעיר הביוטכנולוגיה שתקום עכשיו בצפת, קמה עכשיו לנגד עינינו, אלה דברים כבירים. אנחנו לא חיכינו לשכננו כדי לפתח את מדינתנו. אנחנו ממשיכים. יש קשר בין השניים. ככל שנעצים את כוחנו, ככל שנבצר את מדינתנו, ככל שנבנה את כלכלתנו, ככל שנחזק את החברה שלנו, ככל שנהיה חזקים, יש סיכוי שהשינוי הזה יתחולל גם אצל שכננו. אסור לנו לוותר עליו, הוא הכרחי להבטחת עתידנו ולהבטחת שלומנו. תודה רבה לכם.